זה האתגר מדהים. והתוצאות, כי ככל שאני יותר מדייקת, הקליניקה שלי צומחת. השתתפתי באתגר, כבר היה לי ברור שאני רוצה לצלול לעומק עם יפעת. מיד הפעיל אותי והוציא ממני כבר משהו שהרגשתי שהוא אחר, או שאני מאוד מאוד כמו מין זקוקה לו בדיוק בנקודה הזו שהיא הגיעה. כן, ראיתי במקרה פרסום שלה בפייסבוק, ישר הצטרפתי. זה האתגר מדהים. ממש עשיתי את כל הימים איתה. אני עשיתי את האתגר, הוא דרש ממני עצירה, התבוננות. אני חושבת שזה פיצח אצלי המון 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 דברים. הייתי שמחה לעשות אותו שוב אפילו. כשנכנסתי לאתגר קצת בסקפטיות, כי שוב זה אתגר מהפייסבוק, אבל משהו שם בקסם של יפעת נתן לי להיכנס פנימה ולהתחיל לחקור ולהבין מה המהות של העסק שלי. אני חושבת שכבר באותו שבוע הרגשתי את התדר שעולה ושמשהו מתחיל להיפתח. ומה שבמיוחד אהבתי זה הרתימה של הרוח והתוצאות. מאוד פרקטית ומאוד מניב. סך הכל 5 ימים ללא עלות שבהם אנחנו מפצחות את הדברים הכי חשובים שיש בעסק כדי שהוא יצליח.